לכל הנושא של התכלת והציצית בכלל, ובנושא של אגמון קרקוצים בפרט. גם אם נניח שהזיהויים של אגמון קרקוצים לא מדויקים, ולא כל כך בטוח שהם תואמים לסימנים שמסרו לנו חכמים זיכרונם לברכה, הרי בכל אופן יש דעות בראשונים שטוענים שתכלת, ציצית בלי תכלת, זה בכלל, זה מבטל מצווה דאורייתא, במיוחד מתי שהתכלת נוהגת. ועד כמה שיש צד קלוש, שככה רק מקיימים את המצוות עשה דאורייתא, ובמיוחד שאין שום איסור לצורת הציצית באיזה צבע שרוצים. גם, אז מה בעצם הבעיה, ולמה כל גדולי הדור מתנגדים ללכת עם תכלת בציצית? טוב, זה נכון שאנחנו לא מקיימים מצוות תכלת. אנחנו מקיימים מצוות לבן. כמו שכתוב בגמרא, במשנה מנחות. התכלת אינו מקיים את הלבן, ולבן אינו מקיים את התכלת. אינו מקיים. אנחנו מקיימים את הלבן, ולא מקיימים את התכלת. למה לא לנסות? אם זה לא יועיל, זה לא יזיק. מישהו פעם שאל זה את החזון איש. לא על התכלת הזה, על התכלת הקודם. של האדמו"ר מרדזין. זה התכלת השלישי. יש התכלת של הרב הרצוג באמצע, שבפועל לא עשו ציציות, אבל הוא הוכיח במחקר שזה משהו אחר. אמר החזון איש, היה איש אחד בכפר שהיה הולך עם משקפיים בלי זגוגיות. אמרו לו, בשביל מה זה? הוא אמר, אם זה לא יועיל, זה לא יזיק. כדי לומר, אם זה לא יועיל, זה לא יזיק, צריך שיהיה איזו התחלה שאולי, אולי זה, אולי סיכוי קטן. אבל גדולי ישראל חושבים שהזיהוי הזה הוא בכלל לא נכון. איך אומרים בעברית מדוברת? זה לא מתחיל. איך אומרים באנגלית? Even not wrong. זה אפילו לא טעות. כדי שיהיה טעות, צריך שיהיה איזה בסיס, משהו נכון, ולעומת זה, זה לא מתחיל. זה מוכחש מיסודו. אבל יש אנשים שמאוד משוכנעים. בסדר, אבל אנחנו מכירים, לומדים גמרא, לומדים הלכה, יודעים איזה דרגת הוכחות אנחנו דורשים. אי אפשר סתם לומר סברות. כלומר, זה לא מתחיל, הדבר הזה. זה לא even not wrong, אפילו לא מוטה. זה וולפגנג פאולי, הפיזיקאי, הביאו לו פעם, ספר שכתב פיזיקאי צעיר, נפדף אמר, זה אפילו לא טעות. זה לא, כדי שיהיה טעות צריך שיהיה שם משהו. ולכן, זה כל כך מוקשה סביב. אמנם יש אנשים שמאוד אוהבים את זה, מתמסרים. סתם אגיד דבר פשוט. הארגמון כאקוצים הוא נמצא בכל נמלי הים התיכון, קונים אותו, אוכלים אותו, זה לא הפה לא נעשה תכלת, כן, אוכלים אותו, הוא לא נעלם, הוא היה תמיד. אז למה התכלת נעלם? אלא מה? היה קשה להשיג לו אחריו עם ישראל. אם נמלי הים התיכון זה נמצא, אז למה לא קימו? למה אומרים זה נעלם? זה נמצא בנמל, בטונות, תמיד היה. אז זה לא יכול להיות ארגמון כקוצים, שלא לדבר על עוד קושיות שיש על זה. ולכן שוללים את הזיהוי. שלא לדבר על שיטת הרב מבריסק, שחפצה דמצווה לא די בהוכחות.
יוצר מסורת רציפה. כלומר, לא די בעדות ידיעה, צריך עדות ראייה. צריך מסורת רציפה כדי לקבוע שזה חפץ של המצווה. טוב, בעזרת השם, תחזור הנבואה, יחזור בית המקדש, יחזור המשיח, יחזור התכלת, הוריתם אותו, וזכרתם. שבת שלום, המאזינות, המאזינים.